תשע שלוש. כל העניין שלו זה ראש השנה, את זה קיבל במתנה ולנו נתן אמונה שעוד נעוף כמו יונה לקבל חנינה בציון הקדוש שלו באומנה. היום הזה עולה על הכל, גם למרות הפרוטוקול הוא יכול להוציא משאול, אז אל תיפול מכל מיני דמיונות, כי הוא חידוש כזה גדול, רק כיסופים אתה יכול. כן, אין דבר יותר גדול מזה, בראש השנה חותמים על החוזה, רק תסתכל על המחזה, כל מי שבא לאומן את בני ביתו הוא מזקק. מזמורים, נקרא תיקון הכללי, מתקן את כל כולי, את כל חולי. זה קצת מפליא, נכון, זה נשמע לא נורמלי, אבל תמיד אקטואלי, אומן זה אוניברסלי. לאחר התיקון נותנים פוטה לצדקה, ואז יושבים בציון נשבור את השתיקה. בוידוי דברים לא מחפשים הצדקה, מקווים להמתקה שהאש תמיד תהיה דלוקה בליבנו, למרות מעשינו. את הפדיון על נפשנו נעשה באומן אצל רבנו, זה ממתיק את הדינים בשחקים העמקים, קראתיך השם והתרת נדברים. לא מוותר, יש בלבל יעדר, ולמרות מה שלפני בסוף הכל מסתדר, פשוט נוסעים לצדיק היחיד שיצדיק, ואפילו שלכלכנו את המת ומבריק, אני רץ כמו צבי יותר מהר מלוי כדי לשחרר